יש לי חברה זמרת שאתם מכירים, גלי עטרי, והיא חברה שלי על חלופה שלה, בקיצור, וסיפרה לי שהיא מספרת עליי בהופעה שלה. אז אמרתי לה, מה היא אומרת עליי? אז היא אומרת שגלי אומרת עליי בהופעה שעברתי לכפר, שזה נכון, ושהלכתי לקנות 100 אפרוחים, ואחר כך הלכתי לקנות עוד פעם 100 אפרוחים, שהיא אמרה עליי שהלכתי לקנות איזה 5 פעמים 100 אפרוחים, עד שבא לאפרוחים, הוא אומר לי, היי גברת, מה אתה עושה עם כל האפרוחים? אז היא אומרת שאני אומרת, לא יודעת, הם מתים לי, אולי אני שותלת אותם קרוב מדי. וזה לא אמיתי. זה ככה חברות. הכוח שלה, את סיבה היא שמרה בית הספר, את גופה היא שמרה לעצמה, היא רואה או אולי מתעלמת ממה שקורה מתנה, מתוך עולמות שבורים היא צומחת, רק שמי